חזק, מרגישים שזה חזק כאילו החומר הזה. הוא לא מתפוצץ תוך שנייה, ראיתם? משתחרר, הכל. הוא באוויר, חבר'ה. יואו, לא משתדור רואה את זה. יעקב, אתה פה כבר. יעקב, אתה לא מבין מה הולך פה. אל תלך אחורה, קדימה. לא, אחורה בקאפ הוא משתחרר. אתה לא מבין איזה בוץ, מטורף. רגע. מה? אוי, תביא לי את זה, תביא לי את זה. וואו. הוא בא אליי. רגע, עצור. יואו. יעקב! מה זה? וואו, זה קטע מטורף. וואו. שימה. וואו, כן. יעקב, אני משייך אותם עליך. יואו, בואי אני לא מאמינה מה שאני רואה, כאילו, זה ניסוי מדעי כרגע. בואו, הוא כבד, אני חייב להפסיק פחות עשן כאילו. זה מהיר, הייתי לו דפס, קצת. יש לך עוד בקנה. בואו, הם התחברו ביחד תכף. אין, אני מנפנף, זה הכי חזק. יואו, תראה, יש פה 3 ביחד. יואו, תקראו את הסרט. באמת, אני יכולה לחשוב שהתפלפתי. יעקב, אתה חייב לקום, יעקב. זה לא יאמן שאתה ישן בזה. איך זה החליט על זה? הייתי מקצועי, תשחרר אותם מהר. תנסה להניח אותם על משהו. הן כבדות. יואו, איזה חומר מגניב. אחי, זה חומר טוב. לא החומר יום, זה הרבה משמע. שיט. זה אחד המשחקים. יואו, תאונה. Everyone gets to smoke that one. Smoke bombs. בוא, אתה ראית שהם יוצאים לי. איזה חומר חזק זה היה. אחי, זה להיט. וואו. אני רוצה להעיף אותם. מטורף. יואו, איזה מגניב. בוא נלבול וככה. ככה כל העשן זה בפנים. כמו לשחק עם איזה... זה מהפנט. בוא. תשמעו חבר'ה, מתחיל להיגמר הסבון. אני רוצה לעשן כזה כדור, שלח לי. ככה, אתה מתחיל לא, תעשה לי כדור, אני אעשן את הכדור. מה זה השם בזה? וואו. בוא'נה, תראה אתה כמה בוא מחזיק אותו. זה 4 דקות. כן, הוא התחיל לחזור בחומר, שנייה, אתה מבין? אצלך 2 בגודל ממוצע כאילו, כל אחד גדול. תן את המתנה. Eat it. Eat it. It's gonna be salty.
באמת? סרטון, או, מה, אתה רואה כמה זמן לוקח למשהו מתפוצצות? תן לו אחד. תעשן אותו. שיט. כן, אתה רוצה להביא אותו אליך? הוא מוליד לילדים, תראה מה כן, הוא כבר יודע לעשות סקס. מישהו יעשה בנד, לשים את החומר בתוך הבועה ואז מישהו אחר ייקח אותו. אז זה העשן. יהיה בלון מסלול כזה, תסתכל סתם. הנה. לא, שיט. הם די. כואבים אלה. אני רוצה לעשן אחד כזה. כן, כן, כן. לך? לא תמיד את זה. אחרי זה אליי, סתם. כן. יס. זה היה לי אוויר בריאות. וואי, זה אדיר לנסות לעשן. תראה, אני מת. קום. אני אוסיף לך קצת כמה. זה גומר אותך. עכשיו לעשות מבנגים, בקצב כזה בנגים ולדבר. כן, לעשן, למחזר את ה... איפה הסבון? אין מספיק. לא פתאום. לא פתאום שבא. זה קצב. כן, תשמע, אחרי כמה משחקונים, הסבון מתחיל להיגמר. יש איזה בישיבה. אתה קולט? הוא מעביר לי שחטה משם, מהנרגילה. אחי, לא צריך להעביר את הנרגילה. וואו. לא. שופן גם היה. מה, אתה לא הכנסת ברשן? אבל אין ברשן. לא ברשן, זה לא, איפה החוויה? אתה צריך להוציא את זה, חייב להוציא השם. כן, תוציא השם. תראה לך נכון, וואי, היה בזה פריל שם. כן, צריכים לתת תוכן למעלה כזה גם, כן? לא יודע, תראו, עם הזמן. זה הבלון. טוב. משחק. איך הוא שחרר אותו, במקום ללכת אחורה, אז נתן לו, תגיד לו. הוא שאל לי כל האוויר, וואו. זה כמו שחטה חזקה כאילו מנרגילה. איך הוא נופל לך? כמו המשחק. חשבתי. לא, אין אם צורמים אותם למצלמה מסתרת, אנחנו הולך אותי. הוא שפספס את הרבע שעה האחרונה של הסרטים.